ערב טוב, מבזק בחירות שבועיים לפני מערכת הבחירות כאן בישראל ובקרב המפלגות הגדולות, בעיקר מערכת הפוליטית כולה, תדהמה וזעזוע בעקבות התחזקותה בלתי צפויה של רשימת ווט, תנועתו של האיש והאגדה שמעון שירזי. כתבתנו רינה מצליח אומרת כערב אמור שמעון שירזי לחשוף את הסלוגן את סיסמת הבחירות שלו שתהיה In the name of the night, בשם הלילה. תבדקו בתחתונים. תודה רבה לכם.